חזון עובדיה, כה אמר אדוני אלוהים לאדום, שמוע שמענו מת אדוני וסיר בגויים. שולח קום ונקום עליה למלחמה, נקתו נתתיך בגויים, בזוי אתה מאוד, זדון לבך השיעך, שוכן בחווי סלע, מרום שבטו אומר בליבו, מי יורידני ארץ, אם תרביח כנשר, אם בין כוכבים שמחינך, משמר אורידך, אורידך נאום אדוני. אם גנבים באו לך, אם שודדי לילה, איך נדמת? הלא יגנבו דיים, אם בוסרים באו לך, הלא ישאירו עוללות. איך נחפשו עשו, נבעו מספונאו, עד הגבול שלחו, שליחוך, כל אנשי בריתך, השיעוך, יחלו לך אנשי שלומך, לחמך ישימו מזור תחתך, אין תבונה בו, הלא ביום ההוא נאום אדוני, ועבדתי חכמים מאדום ותבונה מהר עשה, וחתו גיבוריך תימן, למען הכרת איש מהר עשה ומקטל מחמאס, אחיך יעקב תחסך אבושה, ונחרט לעולם ביום עמדך מנגד, ביום שבות זרים חלו ונוכרים באו שערה, ועל ירושלים ידעו גורל, גם אתה כאחד מהם. אל תרב ביום אחיך ביום נוכרו, ואל תשמח לבני יהודה ביום עובדם, ואל תרדל פיך ביום שרה, אל תבוא ושאל עמי ביום אדם, אל תרך עמדת ברעתו ביום עדו, ואל תשלח נב וחלו ביום עדו, ואל תעמוד על הפרק להחליט את פליטה, ואל תזכר שרידה ביום שרה, כי קרוב יום אדוני על כל הגויים, כאשר עשיתי עשה לך, גמולך ישוב בראשך, כי כאשר שתיתם על החודשי, ישתו כל הגויים תמיד, ושתו ולעו, והיו כלא היו, ובסיון תהיה פלטה והיה קודש, וירשו בית יעקב את מורשיהם, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשו לקש, ודלקו בהם ואכלום, ולא יהיה שריד לבית עשו, כי אדוני דיבר. וירשו הנגב את הר עשו, והשפלה את פלישתים, וירשו את שדה אפרים ואת שדה שומרון, ובנימין את הגלעד, וגלות החל הזה לבני ישראל אשר כנענים
עד צרפת וגלות ירושלים אשר בספרד ירשו את ערי הנגב ועלו מושיעים ביר ציון לשפוט את הר עשו והייתה לאדוני המלוכה